Shalom, Shmi Daniel, Shkam po Talmida Sheli Mitel Chai, Ayala. Ayala rotsa liknot ovnaim, ומתלבטת בין השימפו וויספר ובין הברנט. אז היום נשתדל לעשות השוואה בין שני האובניים, שבעיקר איילה מעוניינת בכוח של האובניים לעבוד עם משקל גבוה של חומר, לעשות כלים גדולים. עכשיו, החומר שיש לנו הוא חומר סטון וטרי מהסכים, הוא מאוד קשה, ולא לקחתי את הזמן לרכך אותו, כמו שהייתי עושה בדרך כלל, אבל זה יהיה מבחן טוב לכוח של האובניים. אז עכשיו אני אנסה לעשות איזשהו מרכוז של גושים, כל גוש פה 5 קילו. אז נתחיל עם הגוש הראשון ונראה איך אנחנו מתקדמים. השימפו, הוויספר, דלוק. עכשיו הברנד דלוק. ושומעים אחד ההבדלים. אבל הוא לא מסתובב. עכשיו הוא מסתובב. אין הרבה הבדל. זאת אומרת, הברנד, ידוע שהברנדים עושים רעש. כל אופניים עד השימפו עשה רעש. ויש אנשים שאומרים שלפי הרעש של האופניים, ככה הם יודעים את המהירות של האופניים. אני מאוד אוהב לשמוע מוזיקה תוך כדי עבודה, וזה מתנה. זה דבר גדול בשבילי, שאופניים לא עושים רעש. גם לא מפריעים לרדיו. אוקיי, נמשיך. להמשיך להכין... אני ממשיכה, אני גם מסתכלת עליך. אוקיי, מותר. בשביל זה באתי. אוקיי, עכשיו זה לא כלי אמיתית, אז אני לא אדביק את הרצועה בצורה יותר מדי רצינית. למשל, המהירות הזאת, שזו המהירות הכי נמוכה, מאוד קל כרגע לעצור אותו. לעצור? כן, זה הכי לאט. לא צריך ללחוץ יותר מדי. עכשיו בשלב זה, אם זה אותו דבר. עם השימפו, אותו סיפור. ועכשיו איתי. ואני יכול לעצור אותו, אבל אני צריך לעבוד יותר קשה כדי לעצור אותו. כזה
כן, הרי שיש... אז הוא תופס את העניין וממשיך לעבוד. עכשיו, לדעתי זה לא בריא לעבוד ככה. זאת אומרת, לעשות מאמץ כזאת על כל אופניים, בסוף לסחוף את המנוע. הוא אמור לעבוד חופשי. אבל באופן כללי, בגודל הזה, לא היית עובדת, לדעתי, במהירות כל כך... אוקיי, עכשיו, כן? יש לנו בערך 15 קילו. עכשיו, גם הסיבוב החופשי של האובניים האלו הוא גם מאוד נוח. לא כל אובניים, קודם כל, עוצרים מיד, וב' נותן כזה חופש, שכמו שאת בטח יודעת, שעודים על כלים גדולים, באיזשהו שלב לא צריכים כוח בכלל של המנוע. כמו שאמרנו, פשוט יד מסובב. שם החופש הוא דו-כיווני או רק כיוון אחד? אז פה אני חושב זה רק כיוון אחד. ממש החופש שלו. לא, קודם כל את רואה שהוא לא כל כך נכון. חופשי. נכון. כי מחובר לזה חגורה שמתחבר למנוע. תראי לי גם כן, מי שמכיר את הברנט, מסתכל למטה, רואה את כל המנגנון של השוקים זוברים, של הבולמי זעזוע שם, שזה כבר אומר לנו שצפוי ויברציה מאובניים. זאת אומרת, זה כבר בנוי לתוך האובניים תיקון לויברציה. זה לא הפריע לי יותר מדי, אבל פה אין חגורה, אין שום דבר. המנוע מפעילה בצורה ישירה את הגלגל. אז פה, גם שזה משוחרר, צריך לסובב את החגורה. פה אין חגורה. לא יותר מדי מפריע. אובניים האלו. זה ממש נראה כאילו זה... אין שינוי בין שאתה לוחץ לזה במהירות של הסיבוב. וואו. מה זה הוואו של המצלמה? זה פשוט לא משנה שום מהירות בלחיצה שלי, בכלל. זה בכלל לא מגיב לחוזק שאני דוחפת את החומר. כן, החלק הכי חלש של השם פה זה הגיגית, שהיא קודם כל לבן, זה לדעתי לא צבע אידיאלי, וב' יותר מדי קשוח, וג' לא מתחבר טוב לאובניים. מבחינת זאת, הגיגית של הברנט יותר גמיש, יותר נתפס, יותר טוב, אבל אני חי עם זה, אני חיברתי את שני חלקים עם איזוליאבנט, ויש לי איזה מגן נגד טפטופים שם, אבל הם פרטים בשבילי קטנים. מה שכן, יש קצת יותר מקום, הם די דומים. האמת, אני העדפתי את ה-B, את הברנט B, בעבודה, גם שעל יד ה-C, כי הראש של הגלגל יותר קטן, והרבה יותר מקום פה להכניס ידיים ולנקות מסביב, ואף אחד לא צריך את הראש הגדול הזה. עכשיו, השם פה בא גם כן עם ראש גדול, יש לי הרגשה שיש קצת יותר מקום מסביב להכניס ידיים מהברנט. אבל גם, את עובדת עם כלים גדולים, אז יכול להיות שאת צריכה את המרחב הזה. אני חושב שהייתי מחליף את הראש למשהו יותר קטן, אם היה משהו. גם פה, הברנט הוא בסדר גמור. המשקל פה לא משפיע על המהירות של האופניים. וזה 15 קילו, ושוב, זה חומר שהוא קשה מדי. אז מבחינת זאת, מבחינת השאלה שלך, איילה, מה יסחוב יותר טוב, גבולי זה, במהירות המינימלית שלו, סוחב יותר טוב, אבל מיד שמגיעים למהירות יותר ריאלי, לעבודה, אין הבדל. אז זה טוב לדעת, ויש עוד שיקולים.